ברכו את אדוני המורה. ברוך אדוני המורה, לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המורה, מברך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה. לארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה ונשתה וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בתנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם ובאת אל הכהן אשר יהיה בהם ממהם ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני, נותן לתורה. אמן. נחום בן אליהו מאיר, סימן טוב ומצא טוב.